אז מה קורה חברים, וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. חברים, רגע לפני שנתחיל, כל מי שלא פרגן בלייק, נתן סאב ונתן בפעמון. חברים, אני רוצה להגיד תודה רבה לשתי אנשים. הראשון זה לפרו גיימי שרשם לי המלך, כולם לתת לו סאב ולייק, אני ממליץ לכם לעשות את זה, תודה רבה אחי יקר. והבן אדם השני זה לריף שרשם אהבתי את הסרטון, אני המלך, אחלה סקירה, אחי יקר נמצא כל סרטון, תודה רבה ריף. חברים, אם אתם רוצים להיות בתגובות הבאות בסרטונים הבאים, מה שאתם צריכים לעשות זה לתת לייק, לתת סאב, להפעיל פעמון, לרשום תגובות ראשונים, ואולי אתם תהיו בסרטונים הבאים. אז חברים, מה אנחנו עושים היום? היום זה גליץ' חליפה נעלמת, אז אינטרו ומתחילים. אז חברים, מה אנחנו עושים היום בסרטון? היום בסרטון אנחנו עושים גליץ' בטן נעלמת, כולל ידיים נעלמות. אז מה שאתם צריכים דבר ראשון זה להגיע לחנות בגדים, לא משנה איזה חנות בגדים, אני הגעתי לחנות בגדים שנמצאת כאן בהפה, האמת זה לא כל כך משנה. אז מה שאתם צריכים חבר'ה זה להגיע לחנות בגדים, אז שנייה חוזר. וחברים, אחרי שהגעתם לחנות בגדים, מה שאתם צריכים זה להיכנס אליה, ללכת חבר'ה לבר, איפה שכל האוטפיטים, הנה בדיוק כאן, ותעשו חצי מיני, ואחרי שהגעתם לאוטפיטים, לכו למטה למספר 45 לאוטפיט סקוואבה, ואחרי שיחסתם לסקוואבה, כנסו אליה, זה מספר 45. מה שאתם צריכים חבר'ה, יש כמו כל מיני חליפות צילה, זה לקנות את הבלק סקוואבה, לא צריך לשמור אותה, פשוט תקנו את הבלק סקוואבה, תעשו עיגול ועיגול, ותיצאו מהחנות. אחרי שקניתם את הבלק סקוואבה, יש פשוט שלושה, מה שאתם צריכים עכשיו חבר'ה זה להגיע לפנטהאוס קזינו שלכם. אם אין לכם פנטהאוס קזינו, אתם יכולים ללכת לפנטהאוס קזינו של חבר שלכם, או סתם של מישהו מהעולם, זה לא בעיה לכם להיכנס לתוך פנטהאוס קזינו, אתם יכולים אפילו, אם יש מישהו בעולם שבתוך פנטהאוס קזינו, לצלצל לו בפנטהאוס. אז חברים, שנייה חוזר. וחברים, אחרי שהגעתם לפנטהאוס קזינו, מה שאתם צריכים זה להגיע לעיגול הסגול, ואחרי שהגעתם לעיגול הסגול, הכניסה של הקזינו, תלחצו על האפשרות השנייה על הפנטהאוס. וחברים, אחרי שהכנסתם לפנטהאוס קזינו, מה שאתם צריכים זה לפנות שמאלה, ללכת ישר עד הסוף, עד שאתם מגיעים לדלת השנייה השחורה, הנה לדלת הזאת, תפנו שמאלה, אחרי זה תפנו ימינה, ותמשיכו עד הסוף. ועכשיו חבר'ה, הגעתם לספר ולג'קוזי. מה שאתם צריכים חבר'ה זה את הג'קוזי בשביל הגליץ'. כמו שאתם רואים, אם אני אגנס לג'קוזי, יהיה לי מכנסיים, את הבגיד ים בתוך הג'קוזי. למי שאין בגיד ים, מה שאתם צריכים, כמו שאתם רואים, אם אני אלך לאינטראשן מניו, אלך לטאצ'פד, אלך לסרוויס, סליחה, אני אלך לפנטהאוס קזינו, ואני אלך לאחרון חברים, להד טאב קלוזינג. כמו שאתם רואים, זה רשום לי על בגיד ים. אם אני אלך על האפשרות הזאת, כמו שאתם רואים, אני אכנס, רגע, יש לי עדיין בגיד ים, חכו שנייה, עוד פעם, ללכת לפנטהאוס, כמו שאתם רואים, אם אני אהיה על האפשרות הזאת, ואני אכנס למים, אז לא יהיה לי בגיד ים. אז חשוב מאוד חבר'ה, או שאתם תעשו, או שחבר שלכם יעשה את האפשרות של הבגיד ים הזאת, ואחרי שעשית את האפשרות הזאת, פשוט תקשיבו מה אתם עושים חבר'ה. אתם הולכים לטאצ'פד, הולכים לסטייל, הולכים לגלובס, ומה שאתם צריכים זה להספים מלא איקס, תוך כדי שאתם נכנסים לג'קוזי, ואז הגליץ' יעבוד, ואז אני אגיד לכם לעשות. אז בואו נתחיל בגליץ' לספים X ולהיכנס. וכמו שאתם רואים חברים, הגליץ' עבד, אבל זה חזר. אז אם זה חוזר, פשוט תעשו את זה שוב. בואו נעשה שוב לספים X, וכמו שאתם רואים הגליץ' עבד. מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה במהירות options, jobs, play jobs, רויסטר קריאטד, ללכת למישנס ולהפעיל טיטני ג'וב. אני אספר לכם מה קרה פה, איך שאתם הצפרתם גלובס ועל האמבה נכנסתם לג'קוזי, זה לזמן קצר חבר'ה, הגליץ' עובד של הבטן נעלמת. אתם צריכים לעשות את זה במהירות אחרי שהגליץ' עבד, ללכת לאופשנס, ג'ובס, פליי ג'ובס, רויסטר קריאטד, מישנס, וללכת לטיטני ג'וב. במהירות אתם צריכים להיכנס למשימה, ואחרי שנכנסתם תעשו קונפים סטינגס ותעשו פליי. וחברים, אחרי שהמשימה התחילה, אתם תעשו בטח ספאון בגג,
כמו שאתם רואים, הנה עשיתי ספאון בגג. מה שאתם צריכים לעשות, כמו שאתם רואים ועשיתי ספאון עם החליפה בטן נעלמת וכולל ידיים נעלמות, מה שאתם צריכים עכשיו חבר'ה זה לנחות. אתם לא יכולים ללכת למעלית, אבל מה שאתם צריכים חבר'ה זה לקפוץ, ואני מקווה שיש לכם מצליח אם לא אכלתם אותה. אז מה שאתם צריכים חבר'ה זה לקפוץ עם הצליח וזהירות לא למות חבר'ה, כי אם אתם תמותו החליפה תעשה ספאון למה שהיא הייתה מקודם וזה לא יהיה טוב. אכלתם אותה, אתם צריכים לעשות הכל מחדש. אז חבר'ה, אני עוד פעם אומר, תקפצו לרכב שלכם ובזהירות לא למות. הנה, בזהירות, ללחוץ R1 ו-L1 זה הכי טוב. ואחרי שנחתתם, מה שאתם צריכים זה ללכת לרכב שלכם וללכת חבר'ה לחנות נשקים. כמו שאתם רואים, חנות נשקים הגדולה מופיע לי במפה, אז אני אלך לחנות, אז שנייה חוזר. וחברים, אחרי שהגעתם לחנות נשקים, מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לחנות נשקים, ללכת בצד ימין איפה שהחליפות, ללחוץ חצי ימני, ללחוץ ריבוע, ועכשיו חבר'ה אתם מוזמנים לשמור את החליפה. אני אשמור את החליפה על זה, ונקרא לזה, איך נקרא לזה? נקרא לזה בטן יוטיוב, כי זה סרטון ביוטיוב, יש לי שלושה חליפות של גליץ' בטן, אז נקרא לזה בטן יוטיוב ו-X, וכמו שאתם רואים, שמרתי את החליפה, אפילו נשמר שוב. אחרי ששמרתי, תעשו עיגול, לכו לטלפון, תעשו ריבוע ו-X. וחברים, אחרי שעשיתם ספאונד, כמו שאתם רואים חבר'ה, עשיתי ספאונד עם החליפה מגה ושנהנתם. עכשיו חברים, זה יחזור לכם החולצה, ואל תדאגו, כנסו לטאצ'פד, לאוטפיט, לסטייל, ותעשו על החליפה. חברים, מגה ושנהנתם, אם אהבתם, תפרגנו בלייק, שימו סאב. חברים, אנחנו קרובים מאוד ל-3,000, עוד 110 סאבים. אז קדימה, תפרגנו בלייק, שימו סאב, נתראה בסרטון הבא, ועד הפעם הבאה, מקווה שנהנתם. ויאללה ביי.